קטיה לא תצטרף לצדיק הפעם. השיר הראשון שלנו, הרביעייה של סלומון הגוסי, נקרא גם שלמה מן האדומים. היה כנף ומתחיל את הרביעי יהודי אשר בא לתקופת מעבר שבין שבטי הרנסאנס לבית המותם לאיטליה. גוסי פרסם קובץ של מוזיקה ליטורגית יהודית בשם השירים אשר לשלמה בשנת 1623. שירים אלו נכתבו במסורת הרנסאנס והמדרגל עם מילים המקורות היהודיים המושרות ומושרות ליטורגית. הייתה זו התפתחות חסרת תקדים במוזיקה של בית הכנסת, מאחר שעד לפתחו נעשתה השמעת מוזיקה פוליפונית בבית הכנסת מאז קורבן בית המקדש. מוזיקה פוליפונית היא מוזיקה שבה יש שני קולות או יותר, או לכל אחד מהם מעצמות עצבית או מילולית. תוכן הספר "השירים אשר לשלמה" מסודר על פי סדר עולה במספר הקולות, משלושה ועד שמונה קולות. השיר שנבצע הלוויה, הללי נפשי אדוני, לקוח מזמור תהילים קנ"ו, מושב על ארבעה קולות במקהלה, המתחלפים לסירוגין עם שלישיית סולמות. Oh,
המילים מהם שירה שלי. אדוני.